היום נלמד הלכה מדיני סעודה רביעית. מרן השולחן ערוך כתב סימן שלם על סעודה רביעית. מה כתב בסימן הזה? זה סימן שין. יסדר אדם שולחנו במוצאי שבת, ואפילו שאינו צריך אלא לכזית. יערוך שולחנו, מוצאי שבת, עורכת שולחן, סעודה רביעית, זה כל הסימן. לא לקח את ההלכה הזאת, כתב אותה כסעיף בסימן אחר. עשה סימן בנפרד, להראות לנו כמה חשיבות של המצווה הזו של סעודת רביעית מלווה מלכה במוצאי שבת. המשנה ברורה כתב מצווה בעלמא, חלילה להבין שזה לא חובה. כוונתו, כמו שהוא כותב, לא כמו שאר שלוש סעודות, אבל זה חובה. וכך פוסק מרן הרב עובדיה בכמה מקומות. חובה גמורה לעשות סעודה רביעית, גם נשים חייבות בזה. בואו ראה כמה מעלתה גבוהה. מרן הרב עובדיה, זכותו תגן עלינו אמן, פעם אחרונה שיצא מביתו ובעוונות הרבים לצערנו לא חזר, זה הייתה שבת קשה מאוד שסבל מאוד בגב שלו, בחוליות, כל השבת היה מתייסר איסורים. מוצאי שבת, שום דבר לא הרגיע אותו. מוצאי שבת הזמינו אמבולנס כדי מיד לקחת אותו לבית החולים הדסה. ואז, כשאמבולנס הגיע, אומר לו הגבאי, רבי צבי חקק, מורנו ורבנו, הגיע אמבולנס, אומר לו, לא, לא הולכים עכשיו. מה לא הולכים? כל השבת הרב התייסר, אומר, עד שלא נעשה סעודה רביעית על המוציא, ניטול ידיים, ונאכל את המוציא, ומים אחרונים, וברכת המזון, לא יוצא. אומר לו, הרב, אני אקח שקית לחמניות, וגם בבית החולים יש. אומר לו, לא יודע מה יהיה, אני צריך לקיים את המצווה קודם. אני אומר, אם הענק שבענקים, זקן בן 93, כמה איסורים, כמה חולאים מסכן, זה מה שמטריד אותו. מה נאמר אנחנו, שהטרדה שלנו זה יש תיאבון או אין תיאבון. ואני אומר לכם מניסיון, ברור שאין לאף אחד תיאבון, אין ספק. אבל התיאבון בא עם האוכל. יש לי ניסיון שנים בסייעתא דשמיא. אני מתחיל קצת, פתאום התיאבון נפתח, ואז יקרה הפוך על הפוך. אחרי זה מתחרטים למה אכלנו יותר מדי. תכנן לאכול כזית או כבצה, אכל חמש כבצים, או חמש כזיתות. למה? הכל זה דמיון. אדם יקום בתחיית המתים מהאוכל הזה. העצם הזה שנמצא בצוואר שנקרא לוז, נקרא נסקוי, נקרא בתולה הרמה, יש לו כמה שמות. הרבה צמד על זה. הוא ניזון מהאוכל של מלווה מלכה. למה? זה אוכל שאין בו הנאה. כי אנשים אין להם תיאבון. זה כולו טהור ונקי. ממנו יקום אדם בתחיית המתים. שיהיה לכולנו חיים ארוכים, ונזכה לקיים את המצווה בהידור רב אמן ואמן.